דניאל היקרה, במלאת לך 21 שנים, אבא ואני מאחלים לך הצלחה בהמשך דרכך, בעיקר בלימודים, שיעבור לך קל ונעים, עד 120, אנחנו גאים בך, אוהבים אותך, וכבר עכשיו מתגעגעים אלייך. בהצלחה עד 120, אוהב אותך אבא. ביי, גם צ'אי אוהב אותך, דניאל, הוא גם כן, פשוט לקח לנו זמן לערוך את ההקלטה הזו, אז הוא לא יכול היה להירגע על הברכיים שלנו. בכל אופן, גם צ'אי אוהב אותך ומתגעגע אלייך, והוא יחכה לך. ביי, מאמי. ביי, מזל טוב. מזל טוב. דניאלוש, אני מאחלת לך שיהיה לך המון המון בהצלחה, שיהיה לך נסיעה טובה, ותצליחי. אנחנו אוהבים אותך המון המון המון, מי שלא יצא לנו לדבר כל הזמן. שוקרים לך המון נשיקות וחיבוקים חמים, אני וגם הילדים, כרגע הם ישנים. בהצלחה מתוקה שלי, אוהבים אותך המון המון המון. דניאלוש, במבי, דמבי, שמבי, שיהיה לך בהצלחה באיטליה, שתעשי איזה איטלקי קטן, אורחה, מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, בהצלחה, ובעזרת השם תחזרי רופאה. זהו, אוהבים אותך. ביי. היי מצמיץ, רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב עד 120 בריאות ואושר, והכי הכי חשוב, תהני באיטליה ואל תשכחי אותנו פה. יום הולדת שמח! וואו, מצוץ! היי במבי, שיהיה המון מזל טוב והולדת שמח ורק בריאות ואושר והצלחה בלימודים וכל מה שתרצי להצליח בו. תהני המון באיטליה ונראה עליך המון חולה עליי. במבי, חיים שלי מלא מזל טוב עד 120, שילך לכם טוב שם באיטליה, שתהיי רופאה, יום אחד תטפלי בי גם בטח, זה מה שלא. וזהו, שילך מלא מזל טוב. דניאלי שלנו, לא סתם, במבי שלנו, בקרוב את תהיי דוקטור, ואנחנו מאחלים לך הרבה בהצלחה, אני בשוטלנד, עד 120, תצליחי, אנחנו נתגעגע אלייך. במבי, שיהיה מלא מלא מזל טוב עד 120 ויום הולדת שמח, מאחלת לך את כל האושר בעולם, שיהיה לך מלא בהצלחה בלימודים באיטליה, אני בטוחה שתצליחי, את ואדווה, ושיהיו לך חברים חדשים שתכירי שם, כמובן שלא על חשבוני. וזהו, אוהבת מלא ומזל טוב. במבי, שומעים תצליחי בחול או באיטליה, ברפואה, בכל מה שתרצי זהו, רואים אותך. המון המון מזל טוב, 120, שתהיי בריאה, מאושרת. תמצאי את הנסיר שלך, או שכבר מצאת, ואם לא, אז תמצאי אותו בעתיד. שיהיה לך רק טוב בכם, שתצליחי באיטליה, שתהיי רופאה. במבי, שיהיה לך המון מזל טוב, הרבה אושר, הרבה בריאות, שכל חלומותיך יתגשמו. תהיי כמו שאת, אל תשתני, תישארי בארץ, אל תתקנו לחו"ל. אוהב. היי במבי, רציתי לאחל לך מזל טוב, שתהיי רק מאושרת, ואני מאחלת לך שכל מה שאת רוצה יתגשם, ושיהיה לך המון המון בהצלחה עם הלימודים, ונשיקות וחיבוק. אוהבת אותך. מלא מלא מזל טוב, עד 120, הצלחה בלימודים, שתהיה לך נסיעה טובה, ומקווה שתצליחי ותגשימי את החלום שלך. צ'יקי, המון המון מזל טוב, אוהבת אותך עד 120. במבי, את נמצאת במקום מדהים לדעתי. אני רוצה להגיד לך המון מזל טוב עם ההולדת שלך. אני אוהב אותך המון, והמון מזל טוב. היי נוני, המון המון מזל טוב, שיהיה לך עד 120, אוהבת אותך הכי בעולם. היי נסיכה. טוב, אז הנה הגיע יום הולדת שלך, ובטח חשבת שאני לא אזכור מה את אמרת לי. אז הבאתי לך את המטרה שאני חושבת שאת ממש ממש תאהבי ויהיה לך קרוב ללב. וגם תוכלי לקחת אותה לאיטליה ויהיה לך כיף ויהיה לך מדהים, תוכלי כל הזמן לראות אותנו ולצחוק עליהם שחוקרים מטומטמים.
כפי ששמת לב, יש בווידאוים האלה מספר הומאז'ים לוידאו הקודם שעשינו. גרם לי לצחוק הרבה, אני מקווה שגם לך. בכל מקרה נסיכה, אני אוהבת אותך מאוד, ואני מאחלת לך באמת את הכי טוב שבעולם, שתמיד תהיי מאושרת, שתגיעי לאיטליה ותכירי מלא איטלקים ממש חתיכים וממש מצחיקים ועשירים, וגם שתהיי רופאה תותחית, כמובן לא שתספק בזה, וזהו, ופשוט שתהיי מאושרת, כמו שבאמת מגיע לך יפה שלי. אז אני אוהבת אותך, ומזל טוב. במבי, שיהיה המון המון מזל טוב ויום הולדת שמח. הרבה אושר, בריאות, אהבה וכמובן הצלחה. אז עוד שבוע אנחנו כבר טסות לאיטליה לתקופה לא פשוטה, תקופה אינטנסיבית. ותזכרי שתמיד אני אוהבת אותך אפילו אם נריב שם ולא נסתדר, למרות שאני בטוחה שנסתדר. אז שוב, שיהיה המון המון מזל טוב, אוהבת המון. היי במבי, המון המון מזל טוב, עד 120, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, נשיקות. המון מזל טוב במבי. אנחנו אוהבים אותך. במבי מזל טוב עד 120, אושר ואושר, המון בריאות, אהבה ורק בסדר, מאחלים. סרט הבא, מרקס ברנר, מאי 2000 שנמשיך לקבוע את הגיל למטר 80, שמזל טוב, הרבה בריאות, הרבה כושר, שתתחיל לאכול, וזו לכם שנה מאוד.